ברוך אתה אלוהינו מלך העולם, אשר בחר בנו מכל העם ורומנו מכל לשון וקדשנו בזאתה ותיתן לנו אדוני באהבה את יום הזיכרון הזה, את רועה באהבה מקרא קודש זכר ליציאת מצרים כי בנו בחרת אותנו גירה ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה אמן אמן נעשה